מה הולך חברים וברוכים הבאים לסרטון חדש. שנייה לפני שאני משאיר בסרטון, בואו ננסה להגיע לאלף לייקים לסרטון הזה, סומך עליכם. באמת כל לייק שאתם נותנים כל כך עוזר לי, אז בבקשה תנו בלייק, זה בחינם לגמרי. ואם אתם חדשים בערוץ ואתם עוד לא רשומים, תירשמו עכשיו ותחצו על הפעמון. מי שעוד לא עשה את זה, כאילו באמת, למה אתם מחכים? מה? מה? באמת אני רוצה להבין. דרך אגב, אני מגריל עכשיו באינסטגרם משתמש קטלני רצח בפורטנייט. עשיתי עליו גם סרטון, אז מי שממש רוצה לדעת על המשתמש, אתם יכולים להיכנס לסרטון ולראות. יהיה קישור כאן בתיאור. אז ההגרלה למשתמש מתקיימת באינסטגרם שלי, אתם מוזמנים לעקוב. ולכו לפוסט האחרון, שם הסברתי על ההגרלה. המון שואלים אותי מתי יהיו הזוכים, אז אמרתי כבר, ב-5,000 עוקבים אני אגריל את הזוכים. אז בסרטון של היום סעקתי במוד של הסנייפרים שיצא לפורטנייט. הוא היה כבר כמה פעמים והוא חזר עכשיו בשבועיים האלה של אפי גיימס. וניסיתי לשחק אך ורק עם הקוש. כמובן, בלונים יכולתי לקחת ודברים כאלה, אבל בלי גרנדים, בלי נשקים, בלי כלום. ורציתי לשאול אתכם חברים, האם אתם חושבים שניצחתי או לא? אם אתם חושבים שניצחתי, תכתבו ניצחת בתגובות. אם אתם חושבים שהפסדתי, תכתבו הפסדת בתגובות. אל תעבירו לסוף. מי שמעביר לסוף באמת פשוט חלש אופי, אז אל תעבירו לסוף חברים, תכתבו לי כאן ועכשיו. ותשארו על הסוף ובסוף תגלו האם צדקתם או לא. אז חברים, אני חושב שחפרתי מספיק, בואו נתחיל בסרטון. כפרה. וואלה, לא יודע למה נחתתי פה, פה יש לי מיליון אנשים. כפר לא מגגה. איי, איי, מה אני יכול לעשות? דביל. לא שם בואי שתי מיני אחד מהר שלא נהיה איט של סנייפר. תודה רבה. צריך בלונים בזריז. אי מלא כפרה. אני בא לחצב אותך. שוב. לא, אתה לא פוגע לי. ותודה רבה. יא מניאק. אה, פגעת בי. בוא לחצב אותי, אני בהלם. אה, אסור לי סנייפר. אני לא יכול להביא לי את זה גם. טוב, יאללה, קח, קח, יאמן יקר. מחשימך. אין לך כדורים, אפס. אין לך כדורים, עזוב אותי כבר, עזוב אותי. איזה מאוס, איך אני שונא את האלה, איך אני שונא אותה? שמתי אוטורן, ביי. אי מלא, אי מלא. איזה חופר הוא, אלוהים ישמור. יו, עזובתי כבר, ים. אני מלא. זה חסר חיים נשבע. פשוט לך כבר, חפרן מאוס, באמת איזה חפרן. אומייגאד, הוא עדיין עודף אחרי הטאם טמבל הזה? אני לא יכול לחצוב אותו כי יש לי פחות HP ממנה. בוא שאני בהלם. זה עץ אותי, לא? איי, איי, יש טמטום, אבל יש טמטום, עזוב לי את החיים, באמת שעזוב לי את החיים. כפרה. תודה, יקר. תראו, תן לך להתאמת, כי תהיה גברי, נשבע. איזה פרייר הוא, אני איך לחצוב אותו. כפר, אתה בן אדם הכי פרייר בארץ. אני אשים גם ביג שילד. ואז אני אלך לקרב חציבות האגדי. כפר, האם הלב הפחיד אותי, נשבע. לא, אני פה חמוד, אני פה. אתה יודע שיש לי יותר, חמודזי. שוב, אני פוגע בו. ותודה רבה. עוד פרייר, טוב זה היה די מלחיץ והשקר, פשוט רדף אחריי מיליון שנה. היי, הגיע לי המבורגר. הגיע לי המבורגר. אה, לא. אה, אתה פה? כן, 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 שנייה. הגיע המבורגר, אני עדיין חי. כפרה. טמבל כמוני עוד לא ראיתי. שוב, הזון! אומייגאד. יאללה, בוא נלך לזון. אין לי שום מילים, אין לי כלום. טוב, מה אני יכול לעשות? יש פה מישהו? שם יש מישהו. שניים, הוא רודף אחריו בקוש. מה? יאללה, בוא נסיים את האתגר הזה, ואז אני אוכל לאכול כבר. מה, אני רודף אחריהם גם? אין לי מה לעשות כאילו, מה? לא מצאתי שום גרנדי, משהו, וגם אם אין לי גרנדים, אני לא יודע אם זה יעזור לי בכלל. המטרה שלי זה שהאחרון ימות מזון ואני פשוט רק אבנה. באמת זה אתגר אחד הקשים, אני לא צוחק איתכם. לא שפה שום דבר מהטבע, איזה יהודונים יש פה באמת. סרבר של יהודונים, לא שקר. כאילו, הרגו אנשים ולקחו את כל הלוט, לא השאירו כלום. יש פה טבע.
נבנה פה רגע. אוקיי, אנטינג אני לא יכול לקחת, הגרפטר יעזור לי למה לא. אוקיי, יש גם את הזון, בוא נבדוק אם יש פה עוד משהו אולי שיכול לעזור לי. לא. אני חייב לנצח את זה, אני מנצח את זה בשביל ההמבורגר, לא אכפת לי. בוא נהיה גם עם סטרים רגע ונשים בנדג' אחד. שם הגרפטר ככה, אי מלא, הפחיד אותי הרפת הזה. לא שקר. למה קפצו שתיים אבל? אה, זה בדוז! שאלתי שזה בדוז המוד הזה. חייבתי שהמוד הזה סולו. אין לי, באמת שאין לי שם אצל מושג איך אני אנצח את זה. אין לי, כאילו אין לי מושג, באמת. אוו, שם בלונים. שיו, כמה שבלונים יכולים לעזור לי, באמת. אז הלג הזה. לא לקחתי שום דמג' מהזמן. טוב, הגרפלרים נעלמו לי. בואו נתחיל לשים בלונים. שים ככה איזה שלושה בלונים. אולי נרחף בשמיים עם כל הסרטון, מה אתם אומרים? הנה, הבחור שראיתי מקודם. יואו! מה עשו לו? יואו, אני יכול לקחת את הלוג שלו, לא, עזבו. לא נראה לי. לא, אזון, אבל איזה באסה. ממש רציתי את הלוג שלו, נשבע לכם. בואו נפריח פה עוד בלון רגע. וואו, וואו, איזה גובה. ואני פותח את הצ'יפס, אני לא יכול, אני רעב. יש שם עוד שני אנשים. אני בינתיים בשיא הגובה פה. אוקיי, הם ירדו מהר, סבבה. אני אפריח פה עוד בלון בינתיים. אי מלא. שם בנדג'ים באוויר, לא חשבתי שראו אותי בכלל. אה, הוא שם לי לי מול העיניים. מצפן? לא, אחרי מכוון עליי. איי, איי, אי מלא. אני אתקדם פה לזמן. איזה פחד זה נשבע. אני חייב לנצח את זה, אני חייב. אנחנו טופ 9, שתי כלים. איך אני שתי כלים בכלל? אני לא זוכר. טוב, לא יודע, מה אכפת לי? אחלה טיפ שבעולם ויורים עליי, די, די, די. די. אני באתגר, חבריה. תקשיבו מה אני יכול לעשות, אני הולך לפה. אני הולך ללכת לפה רגע. אוי, אהבתי את כל הבלונים שלי. תמלא. טוב, אני הולך להיות פה בבוש. כל המשחק. אני חייב לנצח את זה, בינתיים אני אוכל צ'יפס. אני יושב פה, ויש את זה. שהוא מפחד ליפול. טוב, לא, אני אשאר פה. יאללה. שרים פה. בתוך בוש חג המולד, שבע אליי. אמן שהזון יהיה עליי, אמן, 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 אמן. פליז. הזון עליי, הזון עליי. ואני מפחד להסתכל למעלה. טוב, אני נשאר פה. אני נשאר פה, אימאלה. יאללה, פשוט תמותו כולם, תמותו מהזון. אם הזון האחרון עליי, באמת, אני לא יודע מה אני עושה עם הזון האחרון עליי. כאילו, אני יכול לנצח את זה, אשכרה, אני יכול לנצח את זה, מטורף. יש לנו בינתיים דקה שלמה לאכול צ'יפס. מכירים את האלה? לא אכפת להם המשחק. איזה פחד נשבע. כשאני מסתכל למעלה, רואים אותי, אז אני חייב להישאר ככה. יואו, הוא לא ראה אותי בכלל. איזה מטורף זה ככה? אני נראה כמו גולם. כאילו, אני יודע מה קורה, ואתם בטח רואים גולם על המסך, לא יודעים מה לעשות עם החיים שלכם. גולם עם אורות, כפרה. לא! לא, אני לא מאמין. תראו פה הזון. יואו. אנחנו צריכים ללכת עד לשם, אי מלא. אי מלא. אוקיי, אני הולך לשמור את הבלונים. לעשות ככה. יש לי 20 שניות, אין לי הרבה זמן. שוב, הם ממש פה. אוקיי. די, שלח לי הודעות. איזה לחץ. לאט לאט. לאט לאט. שש אליי. מישהו על הבית. על החיים ועל המוות. על החיים ועל המוות. אני לא יודע מה אני יכול לעשות, אני לא יודע מה אני יכול לעשות. אין לי שום דבר לעשות כרגע. אוקיי, רצון אחרון. אני לא יודע איך אני הולך לזרוד את זה, אין לי מטיר עשה לי כלום. צריך מובמנט של שראוד, אחי. אני לא צריך. אי מלא. בוא נחת על העץ, לא! לא נחתתי על העץ. לא! לא! אוקיי, אני אשאר עם הבלונים. אי מלא. כפרה. תרגע אחי, כולה פורטנייט, כולה פורטנייט. ג'ו, אוקיי. מכוון עליי? לא. ג'ו! אימאלה, אימאלה! אתם לא רואים אותי, אתם לא רואים אותי, אתם לא רואים אותי. לא, חוטף את העץ! הצילו! מה זה? הם עושים על הקטע חרבות! הם עושים על הקטע חרבות! אימאלה. ג'ו! אומייגאד. אימאלה. אימאלה. בוא נלך לעץ רגע. אימאלה. האם יש סיכוי? האם יש סיכוי לאתגר הזה? האם... 1v1! אני בא לחצוב אותך, גבר. אני בא לחצוב אותך. זה עכשיו או לעולם לא, גבר. זה עכשיו או פאקינג לעולם לא. לא! צא מהזון, צא מהזון, צא מהזון. עזובתי, עזובתי, צא מהזון. זה עכשיו או פאקינג לעולם לא, חברים. הוא בא אליי. זו! לא! הזון, הזון, אני מתחנן, תהרוג אותו, זון, תהרוג אותו. זון, זון, תהרוג אותו, זון. זון, מה?
כמה חיים הוא? 80 HP, הורדתי לו את כל השילד, אני לא מאמין. וואו, 9 קילים. אתה מבין? היה מגיע לי, היה מגיע לי. שרדתי עד הסוף, הלכתי להביא המבורגר. הצ'יפס הזה טעים, אני פשוט לא מאמין. זה היה כל כך קרוב להיות אמיתי. באמת זה היה כל כך קרוב, וואו, בקרב חציבות לא הייתי לוקח אותו, היה להיות מכה אחת, הזון היה השלכות היחידה שלי. הזון כמעט לחל אותו, ראיתם שהיה שם את הגבעה, והזון יכל לרקוד אותו, אם הוא לא היה פוגע את המכה הזאת, אבל אין מה לעשות חברים. לא נורא חברים, לפחות ניסיתי, לא היה לי מה לעשות באמת. אז כן חברים, זה הסרטון היום, מקווה מאוד שנהנתם. תכתבו לי בתגובות מה הסקין הכי אוהב עליכם במשחק. סתם שאלה ככה לסוף הסרטון, ככה לדעת, אתם יודעים. אז תכתבו לי כאן בתגובות מה הסקין שהכי אוהב עליכם במשחק. כמו שאתם רואים, אני עם הרד נייט ברוב הסרטונים שלי, אני לא יודע אם לקנות את החבילה הזאת. אני קונה את הקרח, אחי. קיבל. יש, בייבי, לטס גו, אחי. נשבע של לטס גו. רייבן. בלק נייט. זה רד נייט. יש לי את המלאך גם, הרד נייט הכי יפה. תיק של ה... תיק של הרד נייט אחי, ואיזה קטלן, איזה קטלן, פטיש אחי, איזה פטיש אחי. אתם רואים אותי מודי? ניתן ככה בקולקט אחי, ניתן לו קולקט, ניתן ככה בלוקר, ניתן ככה ברד נייט אחי, יואו, קבל את זה יופי. אוללה, תגיד שזה לא קטלן. זה מכוער? נשבע שקטלן אחי. זה מכוער, זה תפקיד, זה מכוער. זה יפה רצח, זה מפחיד, מה זה הסקין הכי יפה במשחק לדעתי. כתוב I don't not ready בירוק אחי. אל תשכחו להירשם לערוץ ולהפעיל את הפעמון, זה ממש חשוב. תעקבו אחרי באינסטגרם, אני מעלה שם דברים שלא עולים כאן ביוטיוב, והמון הפצות לסרטונים ובאמת דברים מגניבים. תישארו קפואים ואני אראה אתכם בסרטון הבא.